שלום חברים, אני אייל ברגר. היום נלמד כיצד לעשות קיול חיישנים לרחפן. מדי פעם אנחנו צריכים לעשות קיול לחיישנים. זה בדרך כלל קורה כשהרחפן מבקש מאיתנו. זאת אומרת, מופיע לנו מן התראה מסוימת שאומר שצריך לעשות קיול חיישנים לרחפן. את זה אנחנו עושים בעזרת כניסה למחשב, חיבור הרחפן למחשב עצמו, עם תוכנה שנקראת DJI Assistant 2, שניתן להוריד מאתר של DJI. אנחנו נכנסים ומורידים את זה ישירות בעמוד של המאביק 2, כי זה מותאם לפעמים לפי סוג הרחפן. אז תורידו לפי הרחפן שלכם. ונכנסים אל הקליבריישן, ונעשה קליבריט נאו. יש לנו גם מדריך, טוטוריאל, שמראה לנו איך עושים את זה. וכרגע אנחנו מתחילים לוחצים על הקליבריט נאו שנמצא כאן. אנחנו יכולים לראות את כל המשבצות האלה, ואנחנו מרימים את הרחפן על הצד. אנחנו צריכים לקרב את הרחפן, יכולים לראות גם כל הזמן באזור הזה, איפה אנחנו נמצאים. ויש לנו מין ריבוע קטן שהוא מותאם לריבוע הירוק שהיה קודם. עכשיו אנחנו נתחיל להזיז לפי הצבעים שיש לנו על המסך. נזיז לאט לאט את הרחפן, וכל פעם אנחנו נמלא את כל הריבועים עם כל הצבעים כאן. זה תהליך שהוא לפעמים יכול להיות קצת איטי, ולפעמים גם צריך לחזור עליו, אבל זאת הדרך היחידה לעשות את זה. עכשיו נעבור לשלב הבא, אחרי שסיימנו עם המצלמות הקדמיות. אנחנו נעבור לפי שאנחנו רואים, יש לנו פה התראות שמראה לנו לאן אנחנו צריכים. יש לנו את הצד הימני, המצלמה הימנית, ושוב נעשה אותו תהליך, אנחנו נקרב עד שנראה את הריבוע על המסך ואנחנו נמלא את המסך. לאחר מכן יש לנו את המצלמה השמאלית, לאחר מכן אחוריות, והתחתונות גם כן צריכות לעבור את הקליברציה. וזה כל הסיפור בסופו של דבר. שיסתיים התהליך, הוא יגיד לנו שהוא סיים, וזה עד לפעם הבאה, נקווה שלא תהיה. לאחר סיום הקיול, אנחנו נחכה ונראה שכל האפליקציה מתעדכנת ומעבירה את הנתונים לרחפן. לאחר שהיא מסיימת, אנחנו יכולים לכבות את הרחפן, לנתק אותו במחשב ולסגור את התוכנה.